שלום לכולם, אנחנו נמצאים בפרויקט העתקת אלוני התבור באזור מחלף המוביל, כאשר מצד שמאל אנחנו רואים את השוליים של החורש הטבעי של יער הסוללים, שהוא קצת יותר צפוף מהחורש והעצים שהועתקו. הפרויקט בוצע על ידי קרן הקיימת לישראל בדיוק לפני 20 שנה, ובמהלכו הועתקו כ1,000 עצים מאזור מחלף המוביל של פותח אז לשיפוליים המזרחיים של ביר אל מכסור. אנחנו יכולים לראות את ההצלחה המרשימה של הפרויקט. שיעור ההישרדות של העצים המועתקים בשנה הראשונה היה מעל 90%, וכיום ניתן לראות נביטות של אלונים בשטח מבלוטים שנשרו מהעצים, מה שמעיד על כך שהפרויקט הוא בר קיימא. הפרויקט הוא דוגמה מצוינת לאפשרות לתת חיים חדשים לעצים שהיה הכרח לפתח במקום בו צמחו והתפתחו, ובעצם ליצור יער חדש. בתקופה הקרובה אנחנו נשתדל להעלות בלוגים נוספים מאתרים נוספים בהם הועתקו בהצלחה עצים בוגרים.